הגיע המשפחה לעמדה, וזה היום שנורא שיימם לי. ואתה פשוט מעקף את המשפחה הזאת בעמדה, אתה מתחיל לכל, עכשיו חמש נפשות, אתה עולה מול הקשר, תבדקו לי תעודת זהות, ככה וככה, שעה עד שהם בודקים, אז הם נמצאים בעמדה שלך איזה שעה, שעתיים, ובא לך כאילו קצת לטרטר אותם, אז אתה אומר להם, תעשו ככה, תעשו ככה, אתה תלך לפה, אתה תחזור לפה, אתה תשב כאן, אתה תעמוד, אתה... עכשיו, הכי נורא לי, הכי קשה לי, שבאיזשהו מקום עשיתי את זה בשביל להיות אחת מהחבר'ה. שבאיזשהו מקום נמסו עליי מלחומות האלה של להיות אחרת. ואתה מיישר קו. כי גם לך, גם לי נמאס, גם לי אין לי כוח. אין לי כוח למבטים האלה של מה, את לא עושה את זה? אבל זה צריך לעשות את זה. כי זה או את, ואת חשובה, כאן את צריכה להיות בחיים. תחשוב מה זה. פלסטיני נתקל בעמדה שלי, אני מקפת אותו שעתיים, כבר שעשיתי חסד איתו, שחררתי אותו, אז הוא ממשיך הלאה, הוא נתקל בעמדה הבאה, גם הם מגבים אותו זה שעתיים, זה היום שלו, זה היום של התושבים הפלסטינים בחברון, הם כל הזמן מורכבים ומורכבים, ועל מה? זאת אומרת, על מה? כי החייל או החיילת בעמדה משועממים. לא כי באמת יש לזה, לא תגיד עכשיו קיבלתי התראה, לא תגיד שאני יודעת שיש עליו איזשהו מידע מודיעיני, כי משעמם לי.